שלום חברים, היום אנחנו נלמד משהו שלמדתי לפני הרבה שנים, שהייתי קצת, אולי בגיל שלכם, כפולות גבוהות של 11, הכוונה היא 11 כפול 10 ומעלה, עד 99. השיטה הזאת בעיקרון תופסת גם על כפולות יותר גבוהות, אבל היא קצת שונה שם. אז נתחיל בשלב הזה. אוקיי. אז בואו נתחיל בדוגמה הראשונה, 12 כפול 11. אנחנו מסתכלים על 12 כרגע, על הספרות 1 ו-2. מה שאנחנו עושים בשיטה הזאת, אנחנו מפרידים בין 1 ל-2. 1 בהתחלה ו-2 בסוף. באמצע אנחנו משאירים מקום לסכום שלהם. 1 ועוד 2 ייתן לנו 3. לכן התשובה של 12 כפול 11 היא 132. פשוט, נכון? בואו נסתכל על המכפלה השנייה. 25 כפול 11. בואו תנסו קצת לחשוב בראש לפי מה שראיתם מקודם. אוקיי? 25. אנחנו מתעסקים אך ורק בו. ה-2 הולך לצד שמאל. 5 לצד ימין, ובאמצע משאירים מקום לסכום. 2 ועוד 5 ייתן לנו 7 כמובן. תוצאה הסופית 275. דוגמה אחרונה ברמה הזאת, 45 כפול 11. קחו כמה שניות, תנסו לחשב את זה כבר בראש. קדימה. אוקיי, מי שהצליח כל הכבוד, מי שעוד לא יודע, תכף יראה אם הוא צדק. אז ה-4 הולך לצד שמאל, ה-5 לצד ימין, משאירים מקום באמצע לסכום של שתי הספרות. 4 ועוד 5, כמובן 9. ולכן התוצאה הסופית של המכפלה היא 495. בגדול, שימו לב שכל הסכומים שיצא לנו בספרה האמצעית, ספרת העשרות, עד עכשיו הם היו עד 9. מה קורה אם הסכום עובר את 9? כלומר, סכום הספרות הוא 10, 11 ומעלה. בואו נראה. אוקיי, פה זה קצת שונה. 76 כפול 11, יש לנו פה משהו שונה. כמובן שהשיטה מתחילה אותו הדבר. 7 הולך לצד שמאל ו6 לצד ימין. אנחנו עדיין משאירים מקום באמצע לסכום. אבל שימו לב שהסכום של 7 ועוד 6 הוא נותן לנו 13. יש לנו מקום רק לספרה אחת. מה שקורה, אנחנו רושמים את זה ככה. אז ה3 הוא תופס לנו את המקום שבאמצע. וה1 מצטרף יחד ל7 בסכום משלו. 1 ועוד 7 ייתן לנו 8, ושאר המספר נשאר כרגיל 3 ו6. אז התוצאה הסופית במקרה הזה היא 836. בואו ננסה עוד דוגמה, ככה שנתחמם ונדע יותר. 84 כפול 11. אז כמו שאנחנו שמים כבר לב, הסכום של 8 ו4 שפיצלנו נותן לנו 12. ומאחר ויש לנו מקום אחד להכניס באמצע, אז ספרת היחידות תלך לפה. ה2. 2 תיכנס. ה1, אנחנו לא נשכח אותו, הוא יצטרף ל8, לספרת המאות, ולכן 1 ועוד 8 זה 9, ושאר הספרות ירדו למטה. 924, זו התשובה הסופית. אז כן, אני מאוד ממליץ שתנסו עוד כמה דוגמאות, בהתחלה עם מחשבון, ואחר כך שתהיו ממש טובים ומהירים. אני מציע להתחרות נגד האח או חבר או מישהו מהמשפחה, ותראו שאתם יותר מהירים ממחשבון. אז עד כאן, שיהיה לכם אחלה יום.